מוצר שלנו הוא מוצר שיעזור לכם. איך אתם שואלים? אם אין לכם זמן להאכיל את הדגים, ולא יוצא לכם באותו יום הם יכולים למות, ואף אחד לא רוצה שהדג שלו ימות. אז אנחנו פיתחנו מוצר שיכול להביא לדגים אוטומטית את האוכל בתוך האקווריום כדי שלא יהיה לחץ. נכון שאנחנו גאונים, לא צריך תשובה, אנחנו יודעים שאנחנו גאונים. ואתם יכולים לכוון כל כמה דקות או שעות יצא אוכל לדגים. וזה יעזור לכולנו גם בביתי ספר. התשובה היא כן, אם יש לכם אקווריום בבית ספר צריך לשמור שהדגים מקבלים את האוכל שלהם. אחרת הם ימותו. אם אתם רואים שלא האכילו את הדגים תדברו עם מבוגר אחראי על כך. וכך תוכלו לשמור על חיים של חיות אחרות. מקווים שעזרנו.